ויש את הכיסא בעצם הסימפוני E3. מה זה בעצם הוא שונה, ה-E3, מהרגיל, מה-LX? עכשיו אסביר לכם כמה דברים קטנים. קודם כל, מבחינת ה-EasoFix, ה-Latch, ה-EasoFix שלו הוא אוטומט. ברגע שאני אקליק אותו, אוקיי? לחיבורים שיש באוטו ל-EasoFix, הוא בעצם ינעל את עצמו. להתקין אותו זה הרבה יותר קל, הרבה יותר פשוט, בעצם רוב הכיסאות שקיימות היום בשוק. הוא מגיע עם בדים הרבה יותר נושמים, הרבה יותר נעימים. הוא מגיע עם הטכנולוגיה של ה-E3, Side Impact Protection. זה בעצם מתמקד בכל ההגנות צד, קל מאוד לזהות אותו, לפי האוזניים הגדולות יותר, בחלק העליון של הראש. כיוונון מצבים, אפשר לעלות, להוריד, לפי הגובה שמתאים לילד. אפשר גם לשים אותו נגד הכיוון, בצורה של להשכיב אותו. להשכיב קל מאוד, גם הפלסטיק שרשום עליו רקליין. פשוט משנים את הזווית וקיבלנו את הזווית הנכונה. גם פה בכיסא הזה, בגיל 0 בעצם, הוא מגיע עם הקטנה, עם הריפודים. קל מאוד להוריד אותם, פשוט למשוך אותם החוצה, והם יוצאים. כך שאנחנו מאפשרים מקום לילד שהוא גדול יותר, מקום יותר מרווח ונוח. הקשירת רצועות מאוד קל, מאוד פשוט, כמו בכל תקן אמריקאי. יש לנו את האבזם חזה, ויש לנו את השני החיבורים למטה. מה שבעצם האבזם חזה עושה, הוא ממקם את הרצועות על בית החזה, שזה בעצם המקום הקשיח, החזק יותר של הילד, ככה שהוא תומך טוב יותר. בנוסף, הכיסא הזה יכול להיות גם בוסטר. אפשר לנתק את הרצועות האלה ולהעביר פה את הרצועת בטיחות. יש לנו פה מעבר של הרצועת בטיחות, ומשתמשים פה כבוסטר לכל דבר. כמובן, כשנקשור אותו באיזופיקס, יש לנו את המסלול הירוק של נגד הכיוון, ויש לנו את המסלול הכחול של עם הכיוון. חשוב להקפיד על זה. הכיוונון של הרצועות הוא מאוד קל ופשוט. שוב, יש לנו את שני הפלסטיקים שמחוברים לרצועות האדומים, מושכים אלינו, פשוט מכוונים את המצב של הזווית.